אין מושג כמה זה הדברים האלה מרגשים, כי תזכרו שלפני שנתיים לא היה לנו מושג שקיים בכלל כזה אתר, ויש פה אנשים יקרים שיושבים פה בשורה השנייה, שומעים? בסדר? שבלעדם כל החלום הזה לא היה קורה, כי אנחנו יכולים לפעמים לבוא עם מוטיבציה, מי שהצטרפו אלינו זה החבר'ה מקמת ארכיאולוגיה, חנניה שהתחיל את התהליך, ואבנר, איפה אבנר? איפה בעלך? אתה מוכן לשבת? אבנר זה החופר שהדליק אותנו לעניין, שנכנס לאיזה שבוע שבועיים ואמר לי, יגאל, על מה אנחנו מדברים, יש פה דברים מטורפים, ואז הוא התחיל לראות שילדים מהיישוב מסתובבים ובאים עם בוץ ומשחקים, ופתאום בן אדם עובר ושואל שאלות, ואז הוא אמר לי, אם באמת אנשים שואלים ומתעניינים ורואים את המקום הזה כמקום חי, אנחנו נהיה בפנים. חנני ישר נכנס פנימה עם כל העוצמה שלו, ובני, בני תרים יד שיכירו גם אותך, בני זה קמת ארכיאולוגיה החדש, וגם הוא שותף, שותף מלא, מתוך ההבנה שזה השער המערבי או השער המזרחי, תלוי מאיפה אתה מגיע, לכל הארכיאולוגיה של השומרון, לפחות מי שבא על ציר 55. אנחנו כמובן נותנים את כל מה שאנחנו יכולים, אם זה ציוד וחול ומה שרק אפשר כדי להקל, טרקטורים, אבל זה עדיין משהו מאוד קטן לעומת ההשקעה של קמת ארכיאולוגיה, שני הקמתים של ארכיאולוגיה, ולכן אנחנו רוצים היום להוקיר להם על הטוב. רונן, אתה רוצה להצטרף? מי מצלם ככה? בוא נפרגן להם קצת. חנניה אחי, בוא. מחיאות כפיים, בהחלט מגיעות להם, כן. רוצה להגיד כמה מילים? יישר כוח. תודה רבה. לידיעת הנוכחים, חנניה יצא לגמלאות בא במיוחד. ובאמת, חנניה, לא יודע אם אתה זוכר את אותו בוקר שישבנו סביב שולחן, אני לא ציפיתי שזה מה שיוולד מהישיבה הזאת. אז יישר כוח על כל העשייה והתנעת הרכבת הלאה. תודה על הכל. אני רוצה להזמין את בני, הריבן, הוא הקמת הארכיאולוגיה הנוכחי. שותף מלא לכל מה שקורה פה. מגיעות, מגיעות להשוואה. אתה רוצה להגיד משפט או שניים? לא, הם יכולים לשמוע אותי. קודם כל, תודות באמת באמת מגיעים ליגאל ולרונן. וחנניה הזמין, משום שיש את הקטע הזה שהרבה פעמים אתה גוזר סרט שמישהו אחר בכלל התחיל, אז במקרה הזה אני נורא שמח שחנניה פה, כי הוא חנניה התחיל ביחד עם יגאל ורונן, ולכן אני חושב שזה סגירת מעגל. זה רק תחילתו של סגירת מעגל, כי אנחנו עוד נמשיך ואתם תראו בהמשך. בני, תודה ענקית. אני רוצה להזמין את אבנר, החופר הגדול מכולם. דוקטור אבנר אילמן. תודה ענקית. ורעות, האדריכלית, נמצאת? ארכיאולוגית. ארכיאולוגית, היא מאחורה. אז לאדריכלית לא יכולה. ארכיאולוגית. דוקטור לארכיאולוגיה. תודה ענקית. יישר כוח. ויש פה גם את האדריכלית, פדיחה שלי שלא הכנתי, אבל יש פה אדריכלית שעשתה את המקום הזה, וואו, אני יודע שאני אשלם על זה, סושי עליי, בסדר? אל תעשי את המבט הכועס. לא, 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 לא. כנס מעלה שומרון השני, קודם כל, זה מגיע ופדיחה שלי, אבל סיפרתי לכם למעלה על הקשרים הגבוהים, התלויים, זה מהמוח הקודח שלה, וזה יהפוך את המקום להיות אחד היפים בישראל. אז תודה ענקית. ולחבר'ה של המדרשה, יאיר אלמקיאס, הוא פה? הוא נמצא פה? נתנאל, מרכז ההדרכה של המדרשה. יאללה. נתנאל. זה כמו הסחבק, מי מגיע? יאללה, יאיר. הנה יאיר. הוא פה. הוא נחבא אל הכלים תמיד. היית שקט ורגוע. אנחנו בונים על המדרשה שהיא זאתי שתפנה לכאן את כל התיירים ואת כל המדריכים ואת כל המלווים, כי היום הם התחילו להבין בקצת את הפוטנציאל שיש למקום.
אני רוצה להזמין את דוקטור אריה בורנשטיין, שהעביר את ההדרכה. נסע להרצליה וחוזה, וזאב אדלר פה. זאב אדלר. הוא נמצא? אני אשאיר את זה פה. אולי הוא לא גמר את ההדרכה. תעודה נוספת זה ליוסי קרייף, מיושב ראש האגודה, כדי שתבינו איך זה נראה. באיזשהו שלב העובדים התרגלו שכל בוקר יש להם קרסונים, בורקסים ו-VIP לכל התקופה שהם פה, ואז הם היו באים כבר בשמחה. וכשהם באו בנגלה השנייה, פספסנו באיזה יום יומיים עם הדברים הטובים, וישר ראינו את זה בתגובות. אבל יוסי נתן את המעטפת גם הקולונרית, יחד עם החבר'ה של נדב מהמאפייה. אני רוצה להגיד לכם שפו ענק על כל העשייה. ובכלל, התרומה, גם כלים, ולפעמים פה טרקטור ושם טרקטור, ברגע שעובדים ביחד, אני חושב שזה משנה פשוט את כל התמונה האפשרית. משהו שהיה שבוע שעבר רק, שבוע שעבר נפגשתי עם מנכ״ל המשרד למורשת. אני שוכח פעמים שיש בחירות ואני עוד ממשיך לעבוד רגיל. סנדרה פדיחה שלי. ויש לנו עוד 750 אלף שקל בדרך. ואני אומר לכם, 750 אלף שקל להגיע לאתר הזה מעבר למה שהושקע עד היום, אז זה אומר תאורת לילה, זה אומר נגישות. הגשנו את הפרויקט הזה כפרויקט מוביל למשרד התיירות בסכום של 5 מיליון שקלים, שזה יביא לנו את המרכז, את הבניין המרכזי, שהוא יהיה בניין ההתכנסות עם כל הארכיאולוגיה וכל החלקים, וכמובן נתקשר עם הנושא של אותם שבילים נגישים. בקיצור, יהיה מאוד מעניין. תודה למשפחת סלע, לשותפות, לכל מי שלקח פה חלק. עכשיו הכדור אצלכם. פשוט תעשו סטורי, תעשו שיתופים, תספרו על המקום המדהים הזה, שנתחיל לראות אנשים. זה מה שיהפוך את המקום הזה לאתר אמיתי. ותודה, וגמר חתימה טובה ורק טוב. אז רגע לפני שהאבא והבת יישאו דברים, אני מזמין אתכם להכין טישואים. הם אמנם לא פה, אבל כיבדנו אותם גם לאורך הדרך. קמת ארכיאולוגיה, זה לא רק אתם, אלא כל העובדים העיקרים שעובדים עם אבנר ככה ורעות שנים, לא מובן מאליו מה שהם עשו. אני קצת התרגש. בבוקר הראשון, שלפני שנה וקצת, אבנר הגיע עם צוות העובדים, אז כל כך התרגשתי והתרשמתי ששיתפתי את העובדים שצור, זיכרונו לברכה, הכנס הזה הוא לא רגיל, הוא גם הנצחה וגם העצמה של כל מה שהתגלה פה. אספנו את העובדים, אבנר אתה זוכר? וסיפרתי להם שצור אהב אדם. כנגד דעתם של ההורים הוא היה מטפל עם האוטו החבוד שלו באחד הכפרים פה, היה לו איזה מכונאי שנקרא בוב. בדיעבד החברים סיפרו שלא פעם ולא פעמיים הוא היה אוסף טרמפיסטים נזקקים, ישמעאלים, ערבים, בני דודים, שכנים, כל אחד איך שירצה. וכשהוא היה רואה נזקקת כזו או אחרת, הוא גם היה משאיר שטרות של אחרי מחסום אליהו של 100 ו-200 שקל, כאילו בלי חשבון. אז בשמכם לעובדים שלך, בני, וכל הגלריה הנכבדה פה, אנחנו מאוד מעריכים את מה שהם עשו עם כל הלב, והכיבוד זה לא היה מס שפתיים, אלא אחד האירועים המרגשים היה רגע לפני שהם עזבו את עונת החפירה השנייה, מיכל באה ודיברה, הישמעאלים הערבים שסיפרתי להם את צור, הם אמרו וקצת נחמה פורטה, אחד מהם אמר, אלוקים לוקח את הטובים. אז זה היה רגע של אחווה, ואנחנו מעריכים ומבקשים מכם בכל לשון, תעבירו להם תמונה ותסבירו להם שאנחנו, איך אומרים, משתמשים בכל עמל כפיהם מהשנתיים החולפות. אז נבקש את סבא אברהם היקר, בכבוד, מיכל. קודם, נראה לי סבא אברהם. כבוד. סבא אברהם. החכמים והעוסקים, העוסקים והחכמים. ב-1
רבי ומורי הרב יצחק לוי וכל הקהל הקדוש הזה, שלום לכם. התלמוד הבבלי במסכת סנהדרין אומר, אמר רבי יוחנן, מפני מה זכה עומרי למלכות? מפני שהוסיף כרך אחד בארץ ישראל, שנאמר בספר מלכים, ויקן את ההר שומרון מאת שמר בכיכריים כסף, ויבן את ההר, ויקרא את שם העיר אשר בנה על שם שמר אדוני ההר שומרון. עומרי נתן את המלוכה בתחבולות באחת התקופות הרות האסון במלכות ישראל. עומרי התאפיין בהרחבת גבול ישראל ובניית ערים, לכך עדויות בתנ"ך והן במצבת מישה, כן עדויות רבות באבן והחפירות בשומרון, במגילו ועוד, חשפו את מפעלי הבנייה האדירים שלו ובעיקר של בנו אחאב. איני יודע האם יישוב זהו אחד מיני הרבים? אתם החוקרים הנכבדים תגידו. אין זה משנה את העובדה שהתלמוד כאין מכשיר את עומרי בגלל שבנה בארץ ישראל. אם אכן מקום זה הוא פרי עבודתו שלו או זה של אחיו בנו, אנחנו עומדים על מקום שהינו נטוע בתוך יישוב ישראלי, בנחלת שבט מנשה, והינו הוכחה ניצחת שאנו השבים למקום אבותינו, הממשיכים את יישוב הארץ ועבודת האדמה בארץ ישראל. מן הראוי היה שנברך עליו את הברכה המסורתית, ברוך מציב גבול אלמנה. אנו מעריכים את האומץ והתעוזה של רוננו מיכל ושל האחים של צור זיכרונו לברכה, לקשור את זיכרונו עם המקום המיוחד הזה. צור זיכרונו לברכה היה צעיר ומופת, בעל מידות טובות ועיניים טובות, שאהבת הבריות נפתה מהן. הייתה בו שובבות מאורה בלב טוב ואוהב בעל חסד רב ותומך, הוא חסר לנו מאוד. כל השופר הנשמע בימים אלו, בין שהוא צעקתנו אל השם, בין שהוא צעקותו של השם אלינו, זהו קול המופק מהרוח הנושבת בפינו. כמו לומר לנו שהחיים הם רוח נושבת וחלום יעוף. אך רוח זו היא רוח האלוקים שבתוכה. ויצר אלוקים את האדם עפר מן האדמה, ויפח באפיו נפש חיים, ויהי האדם לנפש חיה. אנחנו עפר מן האדמה, אך בתוכנו נשמת החיים שנפח בנו האלוקים. בתקיעה ובשברים ובתרועה הללו, בתרועה, ביללה וביבבה, מצוי כל המתח שבמפגש בין האלוקים לבין האדם. בפשוטה שלפניה, ביללה וביבבה, ובפשוטה שלאחריה, מבקש האלוקים מאיתנו לקחת את מתנת החיים ולקדשה במעשים המכבדים אותו ואת עצמנו העשויים בצלמו. אנו גוברים על המוות לא באמצעות חיי נצח, אלא באמצעות חיים על פי ערכי נצח, ציטוט מהרב זקס. בעשיית מעשים ברוכים שיוסיפו לחיות אחרינו, ובהתקשרותנו בני חלוף החיים באמצע הזמנים עם האלוקים החיים מעבר לזמן, אלוקים חיים ומלך עולם. מי ייתן ונלמד היום מכל החיבורים הללו ונזכה להיות משמיע שלום בכל דבר ועניין בחברה הישראלית. ובדברי הנביא ישעיהו, מה נעבו על הערים רגלי מבשר, משמיע שלום מבשר טוב. משמיע ישועה, אומר לציון מלאך אלוהיך. כל צופייך נשאו קול, יחדיו ירמו, עין בעין יראו בשוב אדוני ציון. פיצחו רננו יחדיו חורבות ירושלים, כי ניחם אדוני עמו,
גואל ירושלים. שנזכה להבין ולהפנים כי אנו רואים עין בעין בשוב השם ציון, בשיבת עם ישראל לארצו, ומתוך כך נשמיע שלום ונעשר טוב לכולם. מיטב היכולים לכל העוסקים במלאכת קודש ולמשפחת סלע. לכולנו שנה טובה, מתוקה ומבורכת וגמר טוב. קודש הבריחו. מיטל, תדליק את המר מזכרון. ולעילוי נשמת בננו, צור, למיכל ורונן. ברשות הרב שלי, הרב יצחק לוי, ברשות השותפים לעשייה, בזכות הוריי, אברהם וחנה, בזכות ההורים של רונן, רחל ואליקים, ובעיקר ברשות הילדים שלי היקרים. כן. היום, לפני 22 שנים בדיוק, ערב שבת קודש, ממש ברגעים אלו, זמן הדלקת נרות, זכיתי להביא את צור שלנו, בבקשה, זכיתי להביא את צור שלנו לעולם. כמה מתאים לנשמה שלך הזכה להפציע לעולם עם כניסת שבת קודש ביום שלאחר יום הכיפורים, לעבור ברית בסוכה בידיים של תלמיד חכם גדול, הרב חיים סבתו, ייבדל לחיים ארוכים. ימים שהם בין יראה לבין והיית אך שמח, ובכן צדיקים יראו וישמחו. במבט לאחור נראה שכל חייך שאפת צור, עמלת וחמלת לחזור לרגע הזה המזוכח בעולם, נקי מחטא ואבון, לרגע הנפלא, הכניסה לשבת קודש, לאור של צדיק ולישיבה בתוך מצווה של סוכה, כמעט ללא חציצה מבורכה. אני מיכל, אמא שלך, ואבא, שמכל התארים שאסף בחייו, התואר אבא של צור הוא תואר של כבוד. כמובן, גם ההורות הנפלאה למוריה, למיטל, אייל, יונתן, אפרת ורות, מכבדים, משמחים ומנחמים. בהתבוננות לאחור אנחנו מבינים שכל חייך היית בחיפוש של הזמן, המקום, האנשים, המעשים שתקנו עולם במלכות שדי. רצית עולם של חסד, נקי וזך, ללא חציצות בין אדם לאדם ובין אדם לבוראו. רצית שכל הרישה כולה כעשן תכלה. כשמך כן היית, ויניקה ודבש מסלע ושמן מחלמיש צור. בנוי מצור, מסלע חזק, מחובר לעצמך, מציב מטרות ויעדים וכובש, אבל בעיקר היית כובש לב, מתוק, מתוק מדבש. שובב, מלא חיים, עם ברק בעיניים, מין חלילן מהמלין שכולם מחפשים את קרבתו. ושמן זך, מחפש בעולם את מידת האמת והיושר. את זיכוך המידות השגת בעמל רב, בחריצות, בעקשנות, בעצמאות מגיל צעיר, בשילוב עם משובת נאורים, וכמובן בהתמסרות שלך וברדיפה אחר החסד. מרגע שצור גילה את עולם החסד, החסד מילא את כל ישותו והדליק בו ובסובבים אור גדול. כמות בלתי נתפסת של חסדים לכל נזקק, בעיקר איכות בלתי נתפסת. חצבת בסלעים של קושי וכאב וחשפת אור גדול. הזיכרון החי ביותר שלי והגעגוע הגדול וצהלות השמחה שלך ושל אדי. אדי זה ילד בעל מוגבלויות שהוא אימץ במשך הרבה שנים, שלך ושל עיניו, שהיא אחיינית אהובה שלנו בעלת מוגבלויות. האור שדלק לכם בעיניים וחימם את לב כולם, זה המראה והצליל של עולם מתוקן. בשנתיים האחרונות לחייך יקד בך גם אור התורה, אור שקנית בהתמדה ויגיעה בישיבת אולגה,
כדרכך הסתערת על לימוד התורה, ינקת מרבותיך ואחיך, וחיפשת ללא לאות בנקרת הצור את פני השם. כמה מואר ושלם היית. נסתרות דרכי השם. בשנתיים אלו, בסיונך וגדילתך, חפרת וחפרת למצוא מים חיים. חתרת לאמת גדולה ונסחפת למערבולת. לאחר תקופה מייגעת ומבלבלת של קורונה, שקעת במצולות של בלבול וכאב, לנתק בין גוף, נפש, רוח. מערבולת שסחפה אותך משליטה והכניסה בלבול וחרדות ואימה לחייך. סערת נפש שהשאירה אותך ואותנו ללא חמצן, בסבל ובניסיונות משותפים לחזור לכוחות ולשמחת החיים שפעם היו אתה. נעזרנו בכל כוחות האהבה שלנו, של אחיך, רבניך, בני דותיך, חבריך וכמובן אנשי מקצוע. ניסיונות להחזיר שמחה, שייכות וטעם לחיים. כמה מתסכל עבורנו לעטוף באהבה ולפגוש עצבות. כמה מתסכל עבורך להיות עטוף ולחוש בדידות. ובכל זאת, גם ברגעים הקשים שלך, המשכת לשאוף לעולם מתוקן, ללא מחיצות, מלא באהבה אחת גדולה ושלמה, לעולם שכולו טוב. כזה היית אתה, מכובד ומכבד, גם ברגעים הקשים מנסו. והתפילות, אוי כמה התפללנו, אנא בכוח גדולת ימינך תתיר צרורה, תתיר את הצרור הזה שחונק את צור שלנו, תיתן צור, מרפא לנפשו, ותאפשר לו להמשיך בחיים של יצירה, ברקימה של אור וחסד בעולם. אומרים חז"ל, פורים כפורים, פורים ככיפורים. נולדת למחרת יום הכיפורים, ובשבעה שלך ליהודים הייתה אורה ושמחה וססון, שמחת פורים. כך היו חייך, נעו בין יראת אלוקים בעמל ובשכל לקרבת אלוקים מתוך שמחה ועד לא ידע. כמה קשה הייתה לך נסיעת ההפכים האלה בחייך, בין אמת לחסד, בין יראה לאהבה. אולי זה הקושי שבמוצאי שבת משך אותך אל מותך. הפער בין החיים החדשים, התינוק שראית בידיים של אחותך מיטל, בר שלנו, לבין הכאב, החושך והסבל שבעולם שנשאת על כתפיך. כמו ששיתפת אותנו, הרגשת אחריות לסבל בעולם, וחיית בתחושה שבידך הפתרון הוא בין על מוות אתה. וכך השארת אותנו עם התחושה שסך הכל רצית לקחת איתך את כל הסבל והאיסורים מהעולם, הצמחת כנפיים, ואהבת. נפשך שלחה בך יד, וכפי שהיטיב לתאר הרב חיים סבתו במילים שנאמרו על אליהו הנביא וכתבנו על המצבה, נשאה אותך רוחך. גם פה באתר שנחפר מחדש אחרי מותך, הפיקו דבש מהצור ושמן מחלמיש לפני 2700 שנה. מתפללים שהחפירות פה באתר יחשפו עוד רבדים של חיים יהודיים, חקלאיים, עתיקים, וגם רבדים מנשמתך. זו הפעילות שלנו כאן לזכרך ולמשיכת האור המיוחד של חצור לעולמנו. מקווים לקיים פה באתר פעילות שתתאים לכל אדם באשר הוא, ובכל גיל, ותהיה מונגשת. נשתדל לחבר עתיק לחדש, נחיה מלאכות מעבר, וכן את קירוב הלבבות ושיתוף הפעולה המקומי והאזורי שהיה קיים כאן. שיתוף שהפך בעמל דגן, תירוש ויצער, לאוכל וליין משמח לבב. משאבי טבע שבשיתוף פעולה ועמל הפכו למוצרי חיים שמהם נצטווינו לתת תרומה להשם ולעני. תודה גדולה לאבינו שבשמיים, שליווה ומלווה אותנו בעשייה. להרבה אנשים אני רוצה להודות באופן אישי, יחד עם רונן, אבל אני לא רוצה להעליב. אני רק רוצה להגיד שמדובר באנשי עשייה מדהימים, שמעבר לעשייה שלהם מסתתר לב עצום,
שריגש אותנו כל פעם מחדש פה בעשייה. תודה אישית ממני, ליגאל אב, ראש המועצה, לדוקטור אבנר אילמן וליוסי קרייף, וכמובן לאישי המופלא. מתפללת במילים של ישי ריבו, שהאחים שרו לך על קרבך, אבל מה שבטוח שטוב לך שמה, ואת כל הכבוד, הראוי בעולם מגישים לך למעלה, או במילות הפרשה שרק עכשיו קראנו, פרשת האזינו, ימצאו בארץ מדבר ובתו ילל ישימון, יסובבנו, יבוננו, ינצרהו כאישון אינו, כנשר יאיר כינו על גוזליו ירחף, יפרוס כנפיו, יקחהו, יישאהו על עברתו, אדוני בדד ינחהו, ואין עמו אל נחר, ירכיבהו אל במותי ארץ, ויאכל נבות שדי, ויניקהו דבש מסלע, ושמן מחלמיש צור, חמת בקר וחלב צאן, עם חלב קרים ועילים, בני בשן ועתודים, עם חלב כלאות חיטה. תודה שקיבלתם אותי. שעשתה לנו ככה תוכנית חומש, מה שנקרא. זוכר את שיחת הטלפון שהיה לנו ככה, דיסקסנו, ואחרי זה יש לנו פה אחות אדריכלית שתקשרתם. בני, אני קצת מתנצל שככה, כדי לקדם אז יצרתי קשר ישיר, אבל זה הכל לטובה ולמטרה משותפת. אנא תודה על כל העמל שהשקעת ככה מכל הלב והנשמה. תודה. בכבוד. אבנר קודם יעשה את הפרומו, אז אבנר, אתה בן בית פה, נכון? אז תעשו זוגו פרד. בכבוד? כן, כן, בהחלט. מה שרשמתם פה, הלוז. אנחנו עובדים לפי לוז, חביבי. מדויקים, אז בכבוד. אז בואו נתחיל בכבוד. בכבוד. אני רוצה להגיד לך בבקשה. ערב טוב לכולם. אני אקדים ואני אומר שנה טובה, חתימה טובה וחג שמח שבא עלינו לטובה. לאנשים יש חלומות, לאנשים יש רעיונות, יש מטרות, יש שאיפות. ואני זוכר שאנחנו נפגשנו בפעם הראשונה אצל יגאל במשרד, ויש לי קצת צמרמורת, ושמעתי את החזון ואת הרעיון לפתח את האתר הזה, ואני שמח מאוד היום שאני עומד פה שנתיים אחרי לראות איזה תהליך האתר הזה עבר. ומבחינתי אנחנו חשבנו לפתח את האתר, לעשות עבודות שימור, להכשיר אותו, להנגיש אותו לאנשים, ופחות או יותר הוא יהיה איזושהי פנינת חמד מקומית. היום באירוע הזה שאנחנו נמצאים כאן, שהוא הפך להיות כנס אקדמי, זה בדרגה אחת קדימה. זה מזכיר לי את האירוע הראשון שעשינו בשילו. גם בשילו אני זוקף לזכותי את העניין הזה, שהתחלנו באירוע אחד, חד פעמי, והיום אנחנו כבר עומדים בכנס 12 ו-13 של פיתוח האתר, ויש שם אנשים לרוב שמבקרים. אני רוצה להאמין שהמקום הזה ילך בעקבות שלו, אולי לא בכמות המבקרים, אבל לפחות בגישה של איזשהו מרכז אזורי של מערב השומרון, פחות או יותר, שהוא יוכל להנגיש את המקום הזה לאנשים מהסביבה הקרובה, וכמובן להיות איזשהו פתח למחקרים בתחום הארכיאולוגיה המקראית בעיקר. אז באמת כל הכבוד לכם. אני מאוד גאה להיות חלק מהגשמת החלום במידה כזאת ואחרת. באמת לומר תודה לכל אלה שעסקו במלאכה, החל מיגאל שהרים את הכפפה ועשה רבות לצורך העניין הזה, יחד עם החבר'ה שלו, עם מחלקת שפע למיניה,
שנתן לנו פה סיוע לוגיסטי בצורה מרשימה. פונה לך שאתה קידמת ודחפת את הנושא הזה, וכמובן לצוות שלנו מיחידת קמ"ט ארכיאולוגיה בראשותו של מנהל מחלקת תחום שימור דוקטור אבנר הילמן, יחד עם המתכננת שלנו ראש תחום התכנון אנה, שעושה פה עבודה מדהימה. אני בעיקר שמח שבני שהחליף אותי בתפקיד, מאחל לך בהצלחה, זה אחד, ושתמשיך לפחות באתר הזה להעצים אותו, וגם לרעות שחפרה פה ונתנה איזושהי דרסת רגל ושיש לה את הניסיון בחפירות של ארכיאולוגיה מקראית כמו בשילו, אז אולי פה תגלי ממצאים נוספים, ולשאר כל הצוות שנמצאים קצת בעורף, כמו אייל, כמו אליהו, כמו אפי שמטפל בעובדים, באמת יישר כוח, כל הכבוד, ושוב שתהיה לכם שנה טובה וחג שמח. תודה רבה. כי זה חידוש, זה מאוד מרענן. יש פה כנס שבא בעקבות פיתוח של אתר, אז ובאמת כיף לראות את האנשים, אנשים שמתעניינים, שרוצים ורוצים גם להכיר. ואני לא אכנס פה ליותר מדי דיבורים. אני אגיד שני דברים עיקריים. אנחנו עכשיו ניכנס לאיזה שהם שני מושבים, ככה שיעסקו בעצם, המושב הראשון יעסוק במה נעשה ומה התוכנית לעתיד, והמושב השני יעסוק בקצת עניינים שהם קצת יותר מחקריים, את החפירה, נציג את החפירה של רעות, ועוד יאיר שייתן לנו הרצאה פה, וגם אריה בורשטיין. כלומר שנקבל פה קצת העמקה באמת של הממצאים. האתר שלכם, של חירבת ג'מעין, מעלה שומרון הקדומה, אתר מרתק, חשוב ביותר להבנה של התפרוסת היישובית בשומרון של ימי בית ראשון, עיירה כפרית, עם סיפור מעניין, עם ממצאים מעניינים, מאוד מאוד מרתק באמת, והממצא בכלל שהוא ממצא בלתי רגיל מבחינה ארכיטקטונית שיש לנו, שהוא פוטנציאל לפיתוח בלתי רגיל של אתרים ביהודה ושומרון, כשבעצם מה שאנחנו רוצים להציג לכם או מה שעשינו זה באמת דוגמה לכיצד אפשר לקחת את הארכיאולוגיה, את הממצא, את הממצא הארכיטקטוני ואת הסיפור, ולהנגיש אותו לקהל ולהראות בעצם, לחבר אותו אלינו היום, וזה מה שאנחנו מנסים לעשות ככה בקמצוץ. אז אנחנו נתחיל עם אבנר, דוקטור אבנר הילמן. כאמור, אני כבר בטוח שלא צריך להציג אותו, האיש והאגדה. אז בוא, הוא יציג לנו בעצם מה קמ"ט ארכיאולוגיה עשתה פה עד היום. לאחר מכן אנה הראל, שהיא האדריכלית של האתר והמתכננת של כל הפיתוח, היא תציג בעצם מה החזון שלנו לאתר, כיצד הוא יכול להיראות גם, ולאן אפשר עוד לקחת אותו. אז בבקשה, אבנר.